בוקר טוב, מה קורה? אתה בא איתי לוי כעזרה לאכול משהו? מה אוכלים שם? הכל בתוך בגט, המון פלפל ג'ומה, שקשוקה חביתה, קבב מרגז. תיטב ותתמכר, תחזור בכל בוקר. עכשיו אסביר לכם איך זה עובד. שוויקי עזרה מסתובב בנתניה, וכל העיר מתלחששים זה האיש, שאת אהבתו מכניס לבגטים, גם לצעיר וגם לקשיש. כן, זהו האיש. לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל, 24 בגטים נשמה, עכשיו אכלת, בטוח שתחזור בחזרה. לחם חביתה. עסקת בנדלן, תופפת דרבוקה, דמיינת שראית כבר את הכל, הגעת למקום שכלל לא ציפית, חזרת ויקי עם אורגו גדול. בגט ממך זה טעם של עושר, וירקות בצד תמיד מעניין, ללחם חביתה תגיע כל בוקר, והשיר הזה תמיד לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל, 24 בגטים נשמה, עכשיו אכלת, בטוח שתחזור בחזרה. בגטים נשמה, עכשיו אכלת, בטוח שתחזור בחזרה.